רב סרן ניצר הופמן, זכרונו לברכה, היה מפקד פלגת הפשיטה במילואים של יחידה העילית שלדג, מן גיבורי הקרב בקיבוץ בארי, ב-7 באוקטובר 2023. יצהר, זכרונו לברכה, נהרג ב-31 לינואר 2024 בשכונת תל אל-עווה שברצועת עזה. פגשתי אותו כמה חודשים לפני שנפל. באיזה דיון הוא ישב לא הרחק ממפקד שלדג, שורה שנייה מאחור בצד. אי אפשר היה לחמוק מהאירוע הזה, אבל העיניים שלהם החליפו מבטים כל הזמן. נתנה היה סוג של הערכה הדדית ביניהם, סוג של יצהר נותן אישור או תוקף או כיוון לדבריו של מפקד היחידה. ניגשתי אליו בסוף הדיון ושאלתי אותו, מי אתה? הוא אמר, אני יצהר, נעים מאוד, והושיט יד מחוספסת ושרירית. מה אתה עושה ביחידה? שאלתי בסקרנות. אני? הוא כזה סוג של הרוויח זמן בתשובה ואמר, אני עוזר ביחידה, עוזר כמה שאפשר. הדמות הזו עוררה בי סקרנות. ביררתי לאחר מכן מי הבחור הצנוע הזה, והסבירו לי שהוא מפקד פלגת הפשיטה של היחידה במילואים. חותר למגע ידוע. סחבתי עוד כמה סיפורים עליו, ודעתי נחה שמדובר בקסם של אדם, מלך הארץ. התרגשתי עבור משפחתו, ילדיו, חבריו, כשראיתי היום שפקודיו פתחו דגל עם תמונתו, רגע הנחיתה בארץ ישראל אחרי המבצע בעומק השטח הסורי, מבצע שרוב הפרטים שלו עדיין לא ידועים. לוחמיו ופקודיו לא שכחו אותו גם ברגעים המאושרים של החזרה אחרי המבצע המורכב. מפקד כנף 7, אלוף משנה י' ומפקד יחידת שלדג, זן אלוף ב', אמרו עליו שהיסודות שהנחיל ביחידה שימשו בסיס להצלחת המבצע בסוריה. נודע לי שמפקד שלדג סחב את הדיסקית שלו בכיס מדיו בשטח הסורי. קרוב ללב. גיבור. גיבורים.